היי, מה קורה? ברוכים הבאים לדייברסיטי 3. אני מקווה שאתם מוכנים, אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז בפרק הקודם עשיתי את האיש תלוי פה, והיה פה איזה חדר עם כל מיני שולקרים ודברים שהיה צריך לעשות. ועכשיו הגעתי לחדר הזה. בואו נראה מה צריך לעשות כאן, אין לי מושג. יש פה זומבי וילג'ר. אוקיי, מה זה? או, לא הבנתי, נראה לי זה היה וילג'ר. סבבה, מה אני אמור לעשות? זה נראה קצת כמו קרפטינג טייבל פה למטה. הוא רואה אותי הזומבי וילג'ר? אני לא יודע, בואו נלחץ שוב על הכפתור. מה זה עושה? מה אני אמור לעשות? או, יש פה ארמור סטנד עם נעליים. אוקיי, אני אמור, נראה לי אני אמור לעשות קרפטינג של נעליים בעזרת הווילג'ר. אבל אני צריך להתחמק מהזומבי וילג'ר שכאן. אוקיי, ואסור לי ליפול, מסתבר. אוקיי. כשהזומבי וילג'ר דורך על הדיימון, זה מבטל אותו. הבנתי. אם אני אעשה ככה... לא, זה לא חכם בכלל. איך נעשה את זה? רגע, אני צריך לחשוב. צריך לתכנן. אני צריך, לא, בוא לכאן. אוקיי. אני רוצה להשאיר את שני אלה ואת שני אלה. אז צריך למחוק את שלושת אלה שכאן. כי אני צריך שהוא ירדוף אחריי. יפה, תרדוף אחריי עד לפינה. מעולה, תרדוף אחריי לפה. עכשיו בוא לכאן, לצד הזה. אוי. לא, בוא לכאן. אני צריך אחרי זה למחוק גם את האמצע. אוקיי, יופי, בוא לכאן. אני צריך להיזהר רק שאז... לא, עכשיו בוא לכאן לצד הזה, יפה, לא רגע, למעלה, יפה, אוקיי, בוא לכאן, מעולה. אני צריך שהוא יבוא אליי, אני רק צריך להיזהר שהוא לא יפגע בי בטעות שהוא לא ייגע בי. נראה לי עשיתי את זה הרבה יותר קשה ממה שזה אמור להיות. בטוח יש דרך הרבה יותר קלה מאשר להדליק פה את כל הדיימונדס, אבל נראה לי שהצלחתי, נכון? אוקיי. יפה, אוקיי, עברתי שלב. ועכשיו הוא הפך לווילג'ר, מסתבר. טוב, בוא נעשה עוד שלב. מה זה עכשיו? אני צריך לעשות קסדה. אוקיי, קסדה אני יכול לעשות ככה וככה ורגע בוא נלך לכאן, נבלבל אותו לכאן ולמעלה. אני צריך להדליק את זה ולכבות את זה. אז איך אני אעשה את זה? אולי ככה וככה זריז. אוקיי, יש לי רעיון שם. נלך לכאן. כן, יפה. עכשיו אני צריך, בוא לפה. אוי לא, רגע, בוא אליי. אני צריך לכבות שוב את שלושת העליונים. ואז אני צריך להדיק את זה ולכבות את זה, אוי. אז רגע, טעיתי. הבנתי עכשיו את הטעות שלי. אוקיי, נלך זריז לפה. בעצם, מה אני יכול לעשות? זה לא יעזור לי. איך אני אעשה קסדה? אני לא בטוח. אוקיי. אני צריך שהוא יכבה את שלושת אלה, ואז נדליק את זה ששם, רחוק. כן, יפה. אוקיי, בוא לפה. בוא לכאן, בינתיים נעשה פה סיבוב. אני צריך שהוא יבוא לצד הזה. לא, בוא לכאן. לא, אל תיגע בזה. לא, בוא לכאן. טוב, הוא יבוא לפה, הוא יכבה את שני אלה, ואז אני אעשה סיבוב ונדליק את זה. ואז זה אמור לעבוד. צריך להיזהר רק לא ליפול בטעות. אוי, לא, בוא לכאן, לצד הזה. וואי, זה קשה, זה לא פשוט בכלל. בוא לפה. יפה, עכשיו אני צריך זריז, רק ללחוץ על שיפט, לא ליפול בו בטעות מהפלטה. אוקיי, אני צריך מהר ללחוץ על זה. יפה, ניצחתי, לפני שהוא נגע בזה. מטורף. עכשיו, אוקיי, בואו... נבדוק מה השלב הבא, מכנסיים. איך אני עושה מכנסיים? צריך את כל המסגרת בעצם, כמעט את כל המסגרת. רגע, נלך לכאן, עכשיו לפה. או, הוא נפל! רגע, זה לא טוב לי שהוא נפל. מה, לא ידעתי שהוא יכול ליפול, עכשיו איך אני מבטל את זה? מה?
אני, זה לא אמור להיות ניצחון טכני אם זומבי וילג'ר נופל. אני לא יכול אבל לבטל עכשיו את זה. אוי, נו, באמת. רגע, אני צריך להתחיל מחדש, אל תגידו לי. אוקיי, זה מתחיל את השלב מחדש, איזה מזל, הייתי בטוח שזה... שזה מתחיל את הכל, כאילו, אני צריך גם את הנעליים, וואי. איזה מזל, איזה מזל. אשכרה, זומבי וילג'ר נפל בפלטה, ענק. אוקיי, נעשה את הכל, אני צריך, בוא לי כאן, בוא אליי, בוא אליי. נכון, זה הכיוון, כן. אני צריך שהוא ילחץ על זה, ידרוך על זה, ואז זה יהיה פה מכנסיים. יש, אוקיי, let's go. איזה קטע, וואי. עכשיו, ניחוש פרוע, זה יהיה חולצה. כן, אוקיי, חולצה. חולצה, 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 זה לכאן. בוא נעשה פה כמה שיותר, כן, בוא אליי. כן, תבטל את זה, ואז אני אפיל את שני אלה. נייס, נפיל את זה כאן. יפה, עכשיו בוא לכיוון הזה. אוקיי, נלך שמאלה, עכשיו לפה, וזהו, סיימתי את החולצה. נייס. עכשיו, יש עוד שלב, מסתבר. מה זה השלב האחרון? דיימון בלוק, או וואו, אני צריך את כל... להדליק את כולם איכשהו. אוקיי, אני לא יודע איך אני אעשה את זה. מקודם כשהזומבי וילג'ר נפל זה היה ממש קל. יכולתי לעשות את זה בקלות. לא, רגע, אני צריך לבלבל אותו. שהוא יבוא לצד אחד, ואז זריז ללכת לצד שני. הנה ככה, ואז לכאן, הצלחתי, יש, let's go, let's go, let's go. עשיתי דיימון בלוק, נייס. זהו, דידינג, פתחתי פה את השלב, let's go, וואי, זה המטורף. או, מה זה? מה קורה כאן? בוא נבדוק, נפעיל את זה. או, נהיו פה מלא אופרים פתאום. איזה מגניב זה, כל הפרטיקלס של המוזיקה. או, יש פה שולקרים. מה? יש פה מלא דברים, מלא ביצים של דברים. אוקיי, יש פה בלוקים. ואייטמים. אוקיי. אני צריך לשים אותם בתוך האופרים. אני לא בטוח. נגביר רק את הסאונד פה של המוזיקה. זה על 100%, זה על 100%. נגביר גם את זה, אולי אני צריך את זה. או, איזה פחד. אוקיי, היה אנוויל וגאסט, אני לא יודע. רגע, אם אני פותח את האופרים, זה עושה סאונד של מוב או משהו? אני לא יודע. אם אני עומד עליהם... או, זה עשה אנוויל וגאסט. זה אנוויל, בוודאות, הפינה. או, זה משהו נשבר. לא בטוח איזה סאונד זה, אבל זה אנוויל בוודאות, הפינה. יש, אוקיי, נראה לי שצדקתי. אז זה בטח גאסט? כן, אוקיי, זה גאסט. גאסט, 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 הנה גאסט. אני צריך אז לשים את כל הדברים בתוך האופרים, לפי הסדר. מה זה? זה היה משהו נשבר, נכון? כן, מה נשבר? זכוכית. אוקיי, יפה. מה זה? ביי, אני אוהב את זה. זה תיבה שנפתחת. יפה. מה זה? מישהו אוכל סטייק. או תפוח. נכון? אני לא חושב שיש פה סטייק. כן, תכלס, נראה לי זה סאונד של אכילה פשוט. נבדוק את זה שוב. כן, אוקיי. ו... מה זה? כבשה, אוקיי, כבשה, איפה יש כבשה? אוקיי, זה אוסטייל מוב, אני רואה, וזה בטח כאלה חברותיים. אז הנה, כבשה זה פה. אוי, בטעות תאהבתי את זה. כבשה, רגע, איזה ממה הכבשה? האמצעי? כן, זה. נייס, מה זה? פיסטון, נכון? כן, זה הרעש של פיסטון. קול, מה זה? אוקיי, זה מיוזיק דיסק. אוי, לא. יש פה שלושה דיסקים. אני לא יודע איזה מהם זה. טוב, זה הימור. אולי... אם אני אטעה, אני לא יודע מה יקרה. טוב, ננסה רגע...
את זה. או, זה היה נכון, אני לא יודע איך. איזה פוקס. תרנגולת, אוקיי. בעצם רגע, בוא ננסה את שאר הדיסקים, כי אני לא יודע מה זה מה. מה זה? אני לא בטוח מה זה. אוקיי, זה אנדרמן. וקס, אני חושב. חזיר. זה אזור של זריקה של ביצה נראה לי. חמור או משהו. זיקוק. אני רוצה למצוא את הדיסקים. זה דלת. אוקיי, זה אחד הדיסקים. אני די בטוח שזה קאט. קאט ממש מוכר לי. כן, אוקיי, סבא. איפה הדיסק האחרון אבל? הנה זה, אוקיי. זה חייב להיות זה. יפה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. הצלחתי את כל הדיסקים. בעצם בוא נשאיר את זה בתיבות. טוב, נעשה את זה עכשיו לפי הסדר. הדיסקים זה היה החלק הקשה לדעתי. זה גם קשה, אני לא יודע מה זה. מה זה יכול להיות? זה נשמע כמו ציפור שמנופפת בכנפיים שלה. אני לא בטוח. אוקיי, זה תרנגול. תרנגולת. זה. מה זה? זה וקס, אמרנו. יש פה וקס, הנה וקס. מה זה? זה אנדרמן. הנה אנדרמן. נשמור את זה לסוף כי זה קשוח. זה זריקה של ביצה אני חושב. יש פה ביצה? חכה אולי, יכול להיות חכה. כן, חכה, אוקיי. לא ידעתי שיש להם סאונד דומה. מה זה? חזיר, אוקיי, חזיר. זה חמור. חמור דונקי, אוקיי. קול, מה זה? זיקוק, זיקוק פה, לא, זיקוק, איפה היה זיקוק? הנה כאן. נכון, זה היה זיקוק? כן, זה היה זיקוק. ברה, זה השולקר, ברה. יש להם סאונד מצחיק. כן, אני אוהב את הסאונד של השולקר, זה חמוד. זה דלת. דלת פה, קול. זה פילג'ר? או איבוקר? יש פה אלדר גרדיאן, וינדיקייטור וזומבי. אוקיי, אז זה וינדיקייטור. נכון, זה הזה. אוקיי, נשמע עצבני. אוקיי, זה פרה. פרה, אוקיי. נכון, כן, פרה. טונג, זה נוטבלוק. יש פה נוטבלוק? יש פה כזה. בוא נביא לי רגע את כל הדברים שיהיו עליי. כן, יש לי נוטבלוק. אוקיי, לא נשאר עוד הרבה. זה נוטבלוק, יפה, מה זה? זה דשא? כן, זה דשא. זה זומבי פיגמן, כן. זה אלדר גרדיה, אני אפשר לפספס, אי אפשר לטעות פה. זה הטלף. הטלף, וולף ומקבקת, אוקיי. כן, אוקיי, זה הטלף בוודאות. זה שתייה של חלב, אוקיי. מה זה? כאילו, אני יודע מה זה, אבל... זה זאב שהוא יוצא מהמים ואז הוא מתנער. לא הייתי עולה על זה בחיים אם זה לא היה האחרון. יאה, לס גו. השגתי achievement אפילו. שמיעה טובה. וזה מצחיק, כי השמיעה שלי ממש לא טובה. אני הולך לרופא אפוזן גרון. בעוד כמה זמן. מצחיק, מצחיק. טוב, יאללה, יפה, עברתי את השלב הזה, נחמד. מה? זה היה מגניב, אהבתי ממש. מה אני אמור לעשות פה? יש פה מלא כפתורים, בוא נלחץ על משהו. וינדיקייטור. אוקיי, כאילו פילג'ר כזה, בוא נלחץ על זה. למה ככה קטנה? לא, מה, זה הרג אותה, הרג את שניהם. למה? לא, זה הרג אותה. בוא נלחץ על השני. סקלטון, נלחץ על זה. מה? פורטל, בלו פורטל, אוקיי. זה כאילו זיכרון, כזה משחק של זיכרון, אני צריך להתאים ביניהם. אוקיי, קריפר. וסקלטון עם ראש של זומבי. מה? אולי זה מתאים לסקלטון הזה, או שאני צריך למצוא בדיוק את אותו דבר. נראה לי הצלחתי, נראה לי הצלחתי, נראה לי הצלחתי, חברים. יו! מה? אוקיי, הם פשוט
התחברו והתפוצצו לשמיים. ענק. זומבי, לא היה לי זומבי, נכון? היה לי למה והיה כבשה כחולה. מה זה? פאפרפיש, לא, לא מתאים. אוקיי, ננסה את הבא בתור. איזה חמוד. אני אוהב את השועל בשלג. ופרת פיצוי, לא, הם לא מתאימים גם כן. אוקיי, נקסט. איש שלג וזומבי עם ראש לסקלטון הפעם. אוקיי, פה היה זומבי, נכון? אני חושב. לא, זה היה שועל, איי. אז איפה היה זו? איזה פוקס. שועל ושועל. Let's go. פיו. איזה גאוני. רגע, זה היה זומבי אז? אוקיי, זה היה זומבי, וזה בטח הזומבי עם הראש של הסקלטון. זה ענק שהם מסתובבים, ואז פוצצים בשמיים לבבות. איך חשבו על זה? אוקיי. פרת פטריות. זה היה זה או זה, אני לא זוכר. אולי זה? כן, יש. אוקיי, הולך לי טוב בינתיים. אני רואה שיש פה חיים גם. יאללה, גו. נייס. נראה לי ברגע שכל המנורות נעלמות, אז אני נפסל, אבל אני ראיתי עכשיו שקיבלתי עוד מנורה. אז אם אני מצליח, אז עולה לי חיים אחד. זה טוב. איש שלג. זה היה זה? אני לא בטוח. כן, יש. נייס. נכון, עכשיו יש פה שתיים קבועות. אז צריך אחת צריכה לדלוק. כן, הנה, זה נדלק. יפה מאוד, יפה מאוד. אני לא זוכר אם עשיתי את זה או לא. למה? אולי זה היה הראשון או השני? כן, let's go, למה ככה? קטנה. איזה צוואר גדול יש להם. ייי. למה ככה? עכשיו, בוא נראה מה זה. כבשה כתומה. זה אמור להיות עם הכבשה הכחולה. ייי, אהבתי, פורטל כתום וכחול. יש את המשחק הזה של הפורטל. let's go, אוקיי. בוא נראה מה אלה. ארנב, לא יצא לי ארנב עדיין, נכון? אני לא חושב. מה זה? סטריי, אוקיי. מה זה? זה סטריי, אוקיי. אז נראה לי הם מתאימים אחד לשני. יש לי תחושה כזאת, לא יודע למה. יפה, יפה. נייס. עכשיו, מה זה? וונדרינג טריידר. מה זה? אוקיי. האמת הוונדרינג טריידר יכל ללכת גם עם הלמה, לדעתי. אבל בוא נראה, את זה יצא עכשיו אני חושב. כן, אוקיי, דראון ודראון. היו צריכים להביא לאחד מהם טריידר, לדעתי, זה יכול להיות טוב. יש, אוקיי, נייס. נשאר לי עוד 1, 2, 3, 4, 5, 6. אוקיי. זומבי פיגמן מחזיק עוגה. אני לא יודע למה הוא יכול להתחבר, אבל וונדרינג טריידר, זה היה הקודם. זה היה זה וונדרינג טריידר? כן. זה וזה. יש. סובבים, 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 ולבבות. בום. זה לא נמאס. אוקיי, ננסה את הפינה. פאפרפיש, זה היה זה. כן, כי את אלה עדיין לא ניסיתי, את אלה שלמעלה. יש, קטנה ואחת גדולה. יאי, let's go. אוקיי, אני חושב שניסיתי את כל אלה, אז בוא נבדוק את זה רגע, מה זה? זומבי פיגמן, זה היה זה. ייי, הוא מחזיק גזר והוא מחזיק עוגה. אז עוגת גזר ביחד. מסתבר. יש, אוקיי. יפה, מה זה? ארנב. הארנב היה יחסית מאוחר, נכון? נראה לי זה, כן. אהבתי, זה שני הארנבים המיוחדים. כן, הקילר בני וטוסט. אוקיי. זה שני ארנבים שאי אפשר למצוא במיינקראפט, צריך להשיג אותם, כאילו לתת להם ניימטאג או בעזרת פקודה. קריפר היה הראשון, לא? לא, וינדיקייטור זה היה הראשון. אז רגע, נעשה קריפר ונעשה את השני. כן, אוקיי. יפה מאוד, יפה מאוד. מצחיק אם הקריפרים לא התפוצצו. כן, כן, התפוצצו. זה היה פיצוץ על הצד. זה עשה פיצוץ של קריפר, אבל אהבתי. יפה, אוקיי. נראה לי שסיימתי, זה היה האחרון. ויש לי חיים מלאים. אוקיי, הייתי ממש טוב בזה, מסתבר. יש, let's go, let's go. נייס. דידינג, וזה פתוח כאן. יפה מאוד. אין לי גרזן אבל, מה? היה לי גרזן מקודם, יכול להיות... ראיתי שם את הפאמפקין, נראה לי... אני צריך לקחת אותו שוב. כאן, נכון? הגרזן היה פה בחדר הזה. כן, אוקיי. משום מה זה העלים לי אותו.
בואו נחזור פה לחדר הראשון שעשיתי בהתחלה. אני צריך לשבור את הפאמפקין, אוקיי. עכשיו בואו נרד למטה. יש שם כפתור. מה, סיימתי? זהו את החדר של הפאזל? בואו נבדוק. קיבלתי משהו? אני לא בטוח. מה אני מקבל? או, אני זוחל, אני אף, אני... מה קורה פה? מה זה? קיום מגנט, באהבה קיום מגנט, מה? זה היוצר של המפה, אבל... אני... או, זה היה נראה לי מוזר הבלוק הזה, כן, אוקיי. איך אני יכול לעבור דרך הבלוק? טוב, מוזר מאוד. קובייה הונגרית, let's go, וואי, איזה חזק. יו, זה נראה ממש טוב. אוקיי, יש פה ספר, אני יכול לקחת אותו? פאזל אידיה, לעשות. אוקיי, יש להם כל מיני רעיונות לפאזלים שהם עשו. יש פה הערה, אני בספק שהם יסיימו את כל הפאזלים בלי לרמות. אני בכלל לא ריביתי בפרק הקודם או זה שלפניו. חשבתי שהמפה שבורה עם הראש של הדרקון. אני ניסיתי אז לקחת אותו בקריאיטיב, אבל מסתבר שזה לא היה פתרון בכלל. אז לא משנה, בכלל לא רימיתי, בסוף הפתרון היה שונה לגמרי, בסוף החזרתי לסורווייבל, הכל טוב, אף אחד לא יודע מזה. אני צריך להמשיך, אוקיי, מסתבר שממשיך לבנות את המפה, אוקיי, כתוב פה קיו, כאילו זה הקיצור של קיו מגנט, מה אתה חושב לעצמך? אל תשאיר פה את הספר בחדר הכתום, הם צריכים לבוא לפה בשביל להשיג את המפתח של הפאזל, ואז הוא אומר, אני אזכור לקחת אותו מפה. עכשיו הוא כותב, גם ככה הם בטח לא יבינו איך להשתמש בפאזל קי, כאילו בגרזן. ואני לא צריך להגיד להם. פה כתוב שאי אפשר לעשות ריסטארט לפאזלים ולחידות, אלא אם כן פורשים מהברנץ', כאילו מהמיני גיים הזה, וחוזרים. עכשיו בעמוד האחרון הוא כותב, ברצינות אבל, למה החדר הזה כתום? האזור של הפאזלים זה בכלל אדום. ואז הוא כותב, זה החדר הכתום בתוך הפאזל האדום, או משהו כזה, לא יודע. ואז הוא כותב שהוא צריך להפסיק לחשוב יותר מדי על כל דבר. אוקיי, למה יש פה דג? אני לא יודע, יש פה כפתור. אוי לא, רגע, הרצפה היא לבא. למה זה עשה את זה? יש פה עוד כפתור, אוקיי, זה תיקן את זה, יש פה, מה זה? קיבלתי פאמפקין, פאזל קי. אוקיי, זה הפאזל קי, איפה אני שם אותו? אני יכול לחזור לכאן? אני לא יודע. יש פה, בטוח יש פה משהו סודי. או, נייס, אוקיי. Don't trust everything, אל תסמוך על שום דבר. מה זה אומר? או. לקפוץ? אני לא יודע. עד שעשיתי את כל זה, אני לא יודע אם לקפוץ או לא. הכפתור הזה השתנה, לא? אוקיי, הוא היה ככה מקודם גם. או, למה יש פה לבה במנורות? מה? זו דרך ממש מגניבה לעשות מנורות. אוקיי, ואהבתי שהתקרה היא שולקר. טוב, אני לא רואה פה דרך אחרת, אז נראה לי צריך ליפול למטה. אני לא יודע, בוא ניפול על החיים ועל המוות. נפלתי. קיבלתי achievement בלי פחד, חסר פחד, אוקיי. אני לא יודע אם זה היה טוב או לא. חזרתי למעלה, אוקיי, לפחות החזירו לי את כל הדברים שלי. מעולה. למה יש פה אייטם פריים עכשיו? תמיד היה פה אייטם פריים? אני לא בטוח. מה אני אמור לעשות עכשיו? אני לא יודע. אני אמור בכלל ללכת לכאן, לאזור הזה, לכל הפאזלים. אין לי שמץ של מושג. נרד רגע שוב למטה בסולם, יכול להיות שפספסתי משהו. בוא נבדוק. צריך לעבור כאן, נכון? רגע, אם אני לוחץ על הכפתור אבל... אני מקבל XP, אוקיי, זה לא נותן לי אבל את ה-XP בעצם. אני לא מבין אז. זה רק נותן לי name tag גם. זה מוזר מאוד. ומה זה עושה? זה נותן לי את הפאמפקין, פאזל קי. אני לא בטוח מה אני יכול לעשות עם הפאזל קי. אולי אני צריך לשים אותו פה בתוך האייטם פריים? כאן כאילו? אבל הוא בצבע כתום, אז אולי זה בכתום. והגרזן, קיבלתי אותו ב... זה לפי הצבעים של החדרים. באיזה חדר קיבלתי את הגרזן? זה היה פה, אני חושב. חדר לבן. אוקיי, בוא נשים את הגרזן כאן. יכול להיות שאני צריך לשים משהו בכל אייטם פריים לפי החדר. אז בוא נראה. חדר סגול, מה יש כאן? אני צריך ללחוץ שוב על הכפתור. אוקיי. נראה לי שכן. זה חדר סגול, יפה. עכשיו, חדר ירוק. בוא נראה מה יש בחדר הירוק. יש פה... אוקיי, פאזל קי, נייס, יפה, עכשיו תכלת, בוא נראה מה יש בתכלת, בתכלת יש, אוקיי, בקבוק, let's go, עכשיו ירוק בעיר, אני יודע שאני יכול פשוט ללכת לכולם, אבל אני לא רוצה לטעות, אז אני עושה את זה אחד אחד, אוקיי, ירוק בעיר, אוקיי, קיבלתי באנר,
כי זה היה פאזל של ה... איך זה נקרא? של ההשתלוי. יפה, בוא נעשה את זה עכשיו, נעשה צהוב. אוקיי, צהוב זה ספונר, אוקיי, כי היה את כל המובים בזיכרון. עכשיו, כתום, לא כתום, סליחה, חדר חום. חדר חום זה נוט בלוק, יפה, כי זה היה את כל הסאונד של הדברים. ונשאר לי רק חדר שחור. אוקיי, זה החדר השחור, מה זה? קיבלתי אמרלד. אוקיי, אוקיי, נכון, כי הווילג'ר עקב אחריי כשהחזרתי את האמרלד, זה גאוני. זהו, נראה לי שסיימתי. או, דידינג. זהו. יואו, איזה מגניב. זה היה מגניב ממש. וואי, זה מערה מטורפת. גאוני. זהו, סיימתי את האזור של הפאזלים? מה זה? הלו. או, מה? רגע, מה? איך עשו את זה? עשו פה בית הפוך, התיבות והמיטה הפוכים, מה? איזה מגניב, הציץ הפוך, הכל הפוך, איך עשו את זה? אוקיי, רגע, מה הוא כתב לי? היי, מה אתה עושה כאן למעלה? You think you can just walk into anyone's room? אתה חושב שאתה יכול להיכנס לסתם חדר של מישהו? מתי שבא לך? אז הוא אומר, רגע, באמת סיימת את כל הפאזלים? אוקיי, אני מנחש שאתה מגיע לך הצמר האדום. הנה, בואו קח אותו. אוקיי, הנה הוא מביא לי את הצמר האדום. יש! או, let's go. בואו נשים פה את הצמר. נכון? זה מה שצריך לעשות. אוקיי, עכשיו צריך להיפתח כזה, כן. יש, אני רוצה לעמוד פה באמצע לראות מה קורה אם זה... אם זה פוצץ אותי או לא, זה נראה לי מצחיק. אוקיי, נכון, זה אמור לפגוע כאן. בוא נראה, בוא נראה. זה הוריד לי בלבים. אוקיי, מטורף, מטורף, מטורף. let's go, אז סיימנו את כל האזור של הפאזלים. וואי, זה היה חזק ממש, איזה כיף. אוקיי, קול, נשאר לי עוד מלא דברים לעשות עכשיו, בוא נמשיך.